שלום חברים, אנחנו ב-27 לפברואר 23 וזה הזמן להתחיל לבדוק האם הכמיהים כבר בשטח. צריך לציין שבשלב הזה עוד לא הגענו לעונת ליקוט הכמיהים ועדיף לחכות לסוף מרץ, אבל אני יצאתי מראש כדי להדגים לכם איך מוצאים אותו. נפנה את העלים. בשלב הזה, כמו שאתם רואים, הקמיהות עדיין צעירות מאוד, הן כמעט חסות ריח ובהחלט חסות טעם, ועדיין לא מומלץ לחפור אותם. הוצאתי את אלה רק כדי להמחיש, ועכשיו אני אמתין עד סוף מרץ, ועד אז הן יהיו גדולות ובשלות עם טעם וריח.